טוב, קספר חסר הפיק, ברבר, שעה שלמה אוכל גלידה אמריקאית באנדרי, הדולר סיים. לבד הגילוי נאות, הדולר סיים את הקטן. כן, קספר חשב שיכול לקחת את הגדול, כרגע הוא בוכה שהפה שלו קפוא. הוא לא יכול לאכול יותר ולא טעים לו. כן, כמה זה עולה? 12 שקל קספר מכר את לשונו. את לשונו הכלכלה והקפואה. תאכל קספר, תאכל. אני רוצה לציין שבשביל 12 שקל שהשקעתי פה קיבלתי אחלה בידור.